טוב, אז השאלה הזאת היא לא מגיעה סתם, כשבאמת מי אנחנו, מי אני, מי אנחנו שאנחנו בכלל נגיד כן היה, לא היה, רק נגיד מה הסיבות שחושבים ככה, אוקיי, או שמעלים את הטענה או את האפשרות למה פברקו קצת את, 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 את הסיפור, מה יכול להיות לפי מה ששודר, אוקיי, לפי מה ששודר. אז אחד, אנחנו רואים פה קודם כל את חיים אתגר וארז שלם, שהיו חברים טובים כמו אחים, זה דבר אחד. ובאמת הפרק הזה שהיה עכשיו, הוא קודם כל באמת בא, שוב, זה הרגשה של הצופה, כן? זה הרגשה, הכל פה הרגשה של הצופה. הצופה הרגיש, וזה באמת כמו שאתם טוענים, שבאמת הוא בא כאילו להדיר את עצמו, פתאום כמו איזשהו דוקו כזה עליו. זה ככה מה שחבר'ה הרגישו, זאת אומרת להראות אולי עוד צד שלו, להפוך אותו לעוד יותר קצת אהוב מהסיבה שהוא גם היה קורבן, זה ככה משהו שגם אתם אמרתם לי, ואנחנו רואים פה שזה עבד, אנחנו רואים פה את כל הכותרות, one day ago, one day ago, אתם רואים פה ברקע שאנחנו בחרנו כאן, בתמונת הרקע, זאת אומרת זה עבד, אם זו הייתה מטרה, אז זה עבד, זאת אומרת הוא בא ורצה להיות סוג של קורבן, כמו את אותו פרק של שמעיין אדם עשתה, וזה הצליח, וזה היה מטורף, והכל טוב, אוקיי, זה רק מהלך יחץ פרופר, הכל טוב. השימוש בתוכנית בשביל הפעם לשים את עצמו במרכז, על הדרך גם להחזיר את ארז שלם קצת לאור הזרקורים, זה גם משהו שהיה לנו, אפילו היה לנו בפרק הזה, פתאום הביא את אחותו והציג אותה כקואוצ'רית, והיא קיבלה זמן מסך, והיא אמרה שם דברים ככה שנשמעים מאוד חכם, והציגו אותה בצורה קוסטים מסוימת, זה יכול להביא לה גם כן לקוחות, פרנסה שזה אחלה, שוב, אין לנו פה בעד ונגד, אנחנו רק בוחנים את זה כדי שאנחנו נדע להפעיל שיקול דעת, אף אחד פה לא אומר כן היה, לא היה חלילה, אנחנו, מי אנחנו בכלל, מה אנחנו יודעים, אנחנו רק מי שמאחורי הקלעים יכול לדעת את זה, רק שכן, אני חושב שזה יכול להיות, אני לא אומר לא יכול להיות, ואני לא אומר כן יכול להיות, אני אומר יכול להיות שזה פוברק, כי יש פה יותר מדי אנשים שהם מרוויחים, ואולי הדבר הכי חשוב, חיכו, אולי זה ישמע קצת מזעזע, רק שחיכו שבאמת היום ארז שלם, ההורים שלו, הם זיכרונם לברכה. ובאמת אולי חיכו, לא יודע אם חיכו, רק שזה באמת מצאו את זה כטיימינג טוב, חלילה לא חיכו, רק פשוט מצאו את זה בטיימינג טוב, לבוא ולעשות את זה כאילו עכשיו, ברמה שגם את הנוכל, שבחרו, אף פעם לא יראו את הפנים שלו. יכול להיות שנסגרה שם איזושהי עסקה, כי גם באמת אותם האנשים שמתלוננים, ידעו שם בסופו של דבר עוד איזה אחת, שהתלוננה, שהיא הסכימה להגיד שהיא הפסידה. אגב, אם היו פונים אליי, יכול להיות, או באמת לכל אחד ממכם, והיו מציעים לכם באמת איזשהו סכום כסף, כדי שתגידו, כן, הוא הקצת אותי, יכול להיות שהם הייתם מסכימים. בשביל לקבל זמן מסך, והייתם כאילו, ככה אומרים לחברים שלכם, כן, הסתרתי את זה כל הזמן, בשביל להרוויח זמן מסך, זה דבר שהוא מאוד יקר, בטח שבערוץ 12. אז זהו, זה ככה לגבי זה, שוב, אפשר, חליל, אף אחד פה לא אומר, זה חד משמעית או משהו כזה, אנחנו רק באמת מעלים פה את הטענות שלכם, ומדברים על זה, כי באמת אותו אח של ארז שלם שמוצג, לא מראים את הפנים שלו, כי מצמתם לב, זאת אומרת, יש שם, הוא עם משקפי שמש שם, כן, הוא היה בכלא לשש שנים. לא, היה, זה שזה היה הדבר הזה, כן, פשוט השאלה, כמה מימפו את זה? אני חושב שאם אנחנו באמת נבחן את זה ממש, ונרצה באמת איזשהו משהו חד משמעית, שוב, ואין כאן חד משמעית. אם אנחנו נרצה פשוט משהו שהוא חד משמעית, אז אולי זה בכיוון הזה, גם לא בטוח, חלילה שלא יצא לנו איזשהו שם של, שאנחנו מדברים פה לשון הרע או משהו. אני מאוד אוהב את חיים אתגר, עוקב אחריו, ברשתות, באמת עושה עבודת קודש, באמת כל פעם שהוא שהזכירו שם נכנס לאימות, עושה את זה כמו שצריך, וזה כיף לראות את זה, זה כיף לראות את זה, וזה דבר שהוא מבורך, כי הרבה פעמים דברים שהמשטרה לא יכולה לעשות, אז באמת עצם זה שעושים את השיימינג הזה, זה דבר שהוא נכון. בעיניי זה דבר שהוא נכון. אגב, תשימו לב שלמשל באמצע אותו פרק פתאום הזכירו את כל העניין של אותה עורכת דין מהפרק הקודם. הלכתי לדף הגוגל שלה, סתם חיפשתי את השם שלה בגוגל, ויש לה דף גוגל כי היא עורכת דין, יש לה דף שהוא עסק בגוגל, מלא ביקורות חדשות
לא יודע אם מלא, אני חושב זה 8-9 ביקורות חדשות, על התוכנית הזאת, זאת אומרת שאומרים, הם באו בעקבות התוכנית, ונתנו לה ביקורת רעה, על מה שמוצג, זאת אומרת, יש לזה ממש אימפקט, אנשים רואים את זה, וזה מדהים. אז יכול להיות שבאמת עשו את זה בלי כוונה, את מה שאנחנו אומרים עכשיו, זאת אומרת, בא חיים, חשף את עצמו, באמת הפך לגיבור של הפרק, והדיר את עצמו, יכול להיות שהוא עשה את זה בלי כוונה, הכל טוב. יכול להיות שבאמת זה שהוא פרגן לארז שהיה אז, וזה גם כן בלי כוונה, גם הכל טוב, וגם שהם פרגנו לאחותו, אז זה גם ככה על הדרך, באמת לא מאיזושהי מטרה. הכל יכול להיות חלק, אנחנו לא יכולים, לא באים להגיד פה, כן, כי לא אנחנו יודעים. לא, זה ממש ממש לא המצב הזה, וזה ככה היה הטענות שלכם, קצת הזכרנו אותם, אני רק אומר, אין פה שום דבר שהוא חד משמעית.